בחיי היומיום אנו נתקלים במים ממקורות שונים, מי מעיינות, מי ברז, מי ים ועוד. נחקור בעיה זו בשני שלבים. בשלב א', נבדוק את הקשר בין כמות ידועה של מלח בישול בתמיסה מימית לבין המוליכות החשמלית של התמיסה. התוצאות יאפשרו לנו לבדוק בשלב ב', מים ממקורות שונים באמצעות המוליכות החשמלית. לבדיקת המוליכות החשמלית של התמיסות נשתמש במערכת המורכבת ממקור מתח, סוללות, מד זרם שמודד את עוצמת הזרם החשמלי, חוטים המוליכים את הזרם החשמלי ואלקטרודות שתפקידן להוביל את הזרם החשמלי. נדגים את מדידת המוליכות החשמלית של התמיסה המכילה 150 מיליגרם מלח בישול ב-50 מיליליטר מים מזוקקים. עוצמת הזרם החשמלי היא 25 מיליאמפר. באותו אופן נבדקו תמיסות נוספות של מלח בישול עם מים וכמובן מים מזוקקים. הממצאים רוכזו בטבלה. בשלב ב' נבדוק מוליכות חשמלית של דגימות מים שנאספו ממקורות שונים, מים מזוקקים, מים מינרליים, מי ים ומי ים המלח. נציין כי מקור המים בכל כוס אינו ידוע. נבדוק כעת את המוליכות החשמלית של דגימות המים בכל אחת מהכוסות. בכוס מספר 1, עוצמת הזרם החשמלי היא 5 מיליאמפר. בכוס מספר 2, 0 מיליאמפר. בכוס מספר 3, 340 מיליאמפר. ובכוס מספר 4, 200 מיליאמפר. הממצאים רוכזו בטבלה, ניתן לראות שבכוס מספר 2 נצפתה עוצמת זרם 0, ואילו בכוס מספר 3 נצפתה עוצמת הזרם הגבוהה ביותר. נסו לגלות מהו מקור המים בכוסות 1 עד 4. איזה כוס מכילה מים מזוקקים, מים מינרליים, מי ים, מי ים המלח.